så på mandag stod billede på en gang en dansevals. Han tog livet av Victoria, kom hjem, forklarte Kristi. בוקר טוב. מה בוקר? עכשיו אתה קם? כבר צהריים? ממתי מג'אדה במקרר? כבר חודש, תזרוק אותה לזבל. מה אתה מוציא עכשיו קולה? רק התעוררת ואתה שותה קולה? מה את רוצה, אמא? אני רוצה שתיקח את עצמך בידיים ותפסיק לשתות את הזבל הזה ולאכול שטויות ולישון כל היום. אני גם עובד. על מי אתה עובד? אתה מזכירה בחוג ריקוד. קפוארה. קפוארה? עוד יחשבו שאתה פדופיל הולך לשם כל יום. אז מה את רוצה שאני אעשה? שתיקח את עצמך בידיים. מה עם החברים שלך מהתיכון? עם רומן? מה הוא עושה? הוא בטח עובד, לומד, מבלה, תיפגש איתו. אמא, התיכון נגמר, אף אחד כבר לא נפגש יותר. אני בטוחה שהוא מתגעגע אליך ושהוא ישמח לראות אותך. טוב, בסדר. למה את פה בכלל? את לא צריכה להיות בעבודה? לא, חזרתי מוקדם כי אני ואבא יוצאים לסידורים. עד מאוחר? כן. מי יעשה אוכל? תסתדר, אתה כבר ילד גדול. מה להסתדר? אני לא יודע לבשל. תסתדר עם מה שיש. רומן! מה קורה? מה זה? מה, אתה עוד חי? בטח, וואי, מלא זמן לא נפגשנו. מזל, אני לא סובל אותך. אתה מצחיק. טוב, מה, אולי תיקח הפסקה, נשב קצת? הפסקה? כל החיים שלך זה הפסקה. אתה יודע בכלל מה זה עבודה? בטח, אני עובד בסטודיו. על מי אתה עובד? אתה מזכירה בחוג ריקודים. קפוארה. עוד יחשבו שאתה פדופיל שאתה הולך לשם. טוב, אז מתי אתה מסיים פה? אולי נשב אחר כך? אין סיכוי, היום אני חותך מוקדם. היום ההופעה. אוקיי. טוב, ביי. Så heden første, snøen falt. Det er ikke derfor det er kaldt. Det blir ikke nødvendig å ta på flere klær. Og husk at det er bare et spill. אתה לא שוטף ידיים? כאילו, גם אני לא תמיד מקפיד, אבל אחרי מה שעשית שם... אני יכול להציג את עצמי? מי אתה? לא צריך לצעוק, אני חבר הדמיוני שלך. מה? חבר דמיוני שלך, אני בתוך הראש שלך. אתה משוגע. לא, אתה משוגע. אני חושב שהיה משהו ממש לא בסדר במג'אדה הזאת. עכשיו אני אלך לישון, מחר אני אקום, והכל יהיה בסדר. אני אלך לישון. מי שם שעון? אני שמתי. פאק. פאק, אתה עוד כאן. זהו, אני מטורלל לגמרי. למה אתה עוד פה? אולי במקום לנסות להעיף אותי, תקשיב למה שיש לי להגיד? טוב. רק... תן לי שנייה לקום, בבקשה. אז אתה חבר דמיוני שלי. כן. למה אני צריך חבר דמיוני? בשביל להחזיר את החיים שלך למסלול. מה לא בסדר עם החיים שלי? מה כן בסדר עם החיים שלך? אתה לא עושה כלום. מה זאת אומרת, אני עובד? על מי אתה עובד? אתה מזכירה בחוג של ריקוד. תחשבו שאתה פדופיל. כן. פדופיל, הבנתי. אז אתה לא הולך לחלוף בקרוב. למה אתה כל כך קר אליי? טוב, אם אתה הולך להישאר, אני מניח שאני אתמודד עם זה. אבל למה היית צריך להעיר אותי כל כך מוקדם? אתה עובד עוד רבע שעה. פאק נכון, אני לא יכול לאחר, לא שוב. סליחה.
סליחה, אפשר גומייה? תודה. די, ליבר, שונא קפוארה. היי, אין קפוארה עכשיו? לא, עכשיו ריקוד. אוקיי, אז מתי יש קפוארה? קפוארה עם קוגומלו בימי שני וחמישי משעה 6 עד 7. יודע מה? אולי תמסור לי את שאר הפרטים לפלאפון שלי? זה המספר. יש לנו את כל המספרים במחשב. אוקיי. טוב, אז ניפגש בחמישי? לא! כן, קפוארה עם קוגומלו בימי שני וחמישי משעה 6 עד 7. כן, הבנתי את זה. אבל אתה יודע, אולי בלי קשר לקפוארה? יש גם זומבה אם הוא רוצה. כן! טוב, לא משנה. בוא. חזק, אחי! אתה חייב להפסיק להופיע ככה. אהבתי איך נפנפת את הקונפה. על מה אתה מדבר? נו, זאת שהתחילה איתך עכשיו, ועוד עם אח שלה, איזה ילדה מביכה. היא התחילה איתי? כן, ברור. וואו, אני לא הבנתי את זה. אני חושב שהעלבתי אותה. אולי כדאי שאני אלך להתנצל. לא. אתה לא רוצה אותה. אתה יכול הרבה יותר טוב. נלך מחר, נשיג חמישי. אתה תעזור לי להשיג מישהי? סמוך עליי. אוקיי. לא יודע. התחילה איתי. אף פעם לא קרה. אתה יודע למה אף אחד לא מגלה בך עניין? למה? כי אין בך עניין. אתה לא מעניין. אין לך תחביבים, כישרונות. מה אתה עושה כל היום? כלום? אם אתה רוצה להשיג מישהי, אתה חייב שיהיה לך איזה תחביב. אני יכול לאסוף פקקים. או ללמוד לסרוג. או לנגן על בנג'ו. זהו, אתה מוכן. מוכן למה? להתחיל עם בחורה? איך לנגן על בנג'ו יעזור לי להתחיל? סמוך עליי, אני ארגן הכל. מחר נלך ונשיג חמישי. אוקיי. אולי נתקשר לליבי הזאת? מישהי נורמלית. אוקיי, בסדר. בוקר טוב. היי. איך את יודעת איפה? אז מה שלומך? אני לא עובד היום. כאילו, מאוחר יותר, יש זומבה, יום שלישי. את רוצה לרשום אותך לזומבה? אתה כזה מצחיק. חשבתי, אם כבר נפגשנו, אז לא נלך לשבת איפשהו. כאילו, דייט? כן, כאילו דייט, כן. לא. לא, למה שאני ארצה דבר כזה? מה? אני עמוק ומעניין, ואני מנגן בבנג'ו. יש לי עוד 1000 כמוך. למה שאני ארצה לצאת איתך לדייט? לא. לא, אני לא צריך להתפשר. ביי. פי אחי, זה היה ברוטלי. אני לא יודע, היא הייתה ממש נחמדה, זה היה ממש רשע. נו, אל תתעסק לי בשטויות. תקשיב, בוא נלך לגלידריה, עכשיו כל התיכוניסטיות מסיימות. אוקיי, טוב, בסדר. טוב, רואה את זאת שם? פשוט תיגש אליו ותתחיל איתה. מה זאת אומרת, פשוט להתחיל איתה? בטח שכן, פשוט תהיה עצמך. טוב, בוא וסמוך עליי. היי. היי. מה, הוואפלים פה ממש גדולים. כן. אז את פה עם חבר? לא. חברה? לא. פה עם ידידים? לא. אז כל זה רק לעצמך? איך תזדיין? טוב, די, זה היה מצחיק. אני לא מדבר איתך. נו, די. לא? נו, די. למה הגעת בכלל? די, נו, מה יש לך? מאז שבאת החיים שלי רק הידרדרו, אוקיי? אני הסתדרתי טוב מאוד גם בלעדיך. יודע מה? פשוט תיעלם. פשוט תלך מפה. אני לא צריך אותך.
היי. תראה, אני מצטער שהשפלתי אותך, אבל אתה צריך להבין. אני פה בשביל לעזור לך. אני מבין. אני לא בטוח שאתה מבין. מה זאת אומרת? אתה פשוט איבדת את זה. ואתה צריך מישהו שידריך אותך. לא, לא, לא. אתה איבדת את זה, ואתה צריך מישהו שידריך אותך. בשביל זה עצרת אותי, לא? זה העניין. אני לא עצרתי אותך. מה? על מה אתה מדבר? ליבי? למה קראת לי פה? מה? פתאום אתה לא מקבל בשבילי? אמרת שיש לך עוד 1,000 כמוני, למה לך... את מכירה אותי בתקופה ממש מוזרה בחיים שלי.